עזרתי. אז וואו, פעם ראשונה שאני פה זה נראה מה זה מגניב, כאילו וואו וואו, אוקיי, פוצצו אותנו. מקום ראשון חברים, שמעו, זה לא, לא צחוק מקום ראשון. פשוט לא צחוק, מישהו פה חי על הקסקס. פשוט חי על הקסקס. אוקיי, כן. אה, אני היחיד בהליקופטר, וואו, זה טוב. יורים עליי איפשהו, מי יורה עליי? ההליקופטר הזה, בואו נסתובב, כאילו נעלה למעלה מאוד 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 מאוד, ו-F2 ו... ונעלה שוב, נצא... יופקללי, יופקללי, יופקללי. איך קטעים אותה נטל? נו יאל תפור, וואה, לא, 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 לא. אוקיי, טוב. אני אמדן. אוקיי. רוץ, רוץ, דיאג, רוץ. הופה, חגה לי, ימניה. טוב, חוט, יש לי את המסעית. מי תמיד יורה עליה? אני לא יודע, יש תמיד יריות מפשוט. אוקיי, אנחנו נצא, אני אלך להרוג אותו. חשוב לצאת מהרכב, מה? איך הרגו אותי? פאק, אני יצאתי מהרכב, וואו, מצב קשה, אני רואה. מצב אכן קשה, טוב, אכנס אליו אז. אני מכנס. ואוקיי, לא משנה. נו מה? מה? לא, אני פה שדות, אני פשוט פה שדות. לול. אוקיי, אז יופי, סוף סוף מתחילים להשיג עוד טיפטיפונת XP בכיף. והליקופטר הזה רץ אחרינו. יא מניאק. מה זה, למה אני יכול לראות אותו ככה, what the fuck? מה, יש לי אמבוט, חברים, יש לי אמבולה, כל איזה דבר הזה היה באמת, איזה מוזר זה היה. ברור שהוא ידרוס אותי, אבל אני יכול להחיות את עצמי אחי, אז זה לא ממש אכפת לי. דרסת, דרסת, אבל לא רק... זה משנה. ניכנס אליו. מה אני אשחק? אופה, יש שם מישהו. באמת פגעתי בו טיפ טיפונת, אבל זה לא מספיק. זה אכן לא מספיק. עושה וואו וואו שמאחורינו זה, אני חזרתי? תראה לי להם, 10 שניות לא פספסתם כלום. וואו, טוב, הוא טוב, אנחנו עושים, הוא עושה כזה נראה לי, בוא נראה אם הוא עושה את זה שוב, אז אני... נראה לי, אני הבנתי אותו. וואי, אני שונא את ההליקופטר הזה. אוקיי. יאללה, בוא נצא כבר, למה אנחנו נמות. הרגו אותי. נכנס לרכב. אני מכנס, כנס, כנס. מה זה נתקע כאילו? וואו, אתם חכמים. בוא נזרוק רימון, נשבור אותו, נפוצץ אותו. מה? איך? מה?
וואקר אני חושש, משהו משהו טוב, אחד מהשלושה. כל היריות שאני יורה לא פוגעים בו בכלל. אבל היריות שאני עושה עכשיו פוגעים בו, נגמר לי האמו, לא יורה. הסלתי את הרכב, תודה. מה הוא עושה? איכשהו הרגו אותי. המסוק העוין הרג אותנו. אוקיי. XP יש, ארבעת אלפים ומה, אוקיי זה נחמד, לא הרבה מדי, לא קצת מדי, סבבה כזה. מה קרה? מה קרה פה? אופה יש לנו פה תקרית, תקרית, תקרית. מה קרה פה? מה קורה פה? אני לא יודע. זרוק את זה ונתין את זה. לא משנה. משהו מוזר קרה ואין לי מושג מה. אוקיי. וואו, יצא לי מלא קליקים בראש. אני שברתי משהו מה זה הדבר הזה. אוקיי. ופוטצו אותנו שהוא GG, well played, אוקיי. כנס לרכב, כנס, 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 אוקיי. וופה. אני כבר מדמיין איך... וואו, אוקיי, אוקיי, הבנתי אותך, ביי. ואנחנו תקועים. את נתקענו, אוקיי, ביי. והרג אותי. דרס אותו. טוב, לא את הפרצוף שלו. לא. אוקיי, או, וואו, וואו, וואו. כמעט חיסל אותנו, אבל בסוף לא חיסל אותנו. תיכנס לרכב הזה פה. הרכב הזה גם נחמד. יורים עלינו, אך לא נוותר. וופה. קטע הוא לעשות מלא סיבובים ככה שיהיה לו קשה לכוון בנו. כי אם אני נוסע ישר אז הוא יכול לפגוע בי בכלל. אוקיי, בוא נצא. ההליקופטר שלנו יחסל את ההליקופטר שלהם. למה ההליקופטר שלהם עושה לא טוב? עושה אכן לא טוב. עושה...
קוואבנגה. הוא מתקן את זה? לא, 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 אוקיי. ביי. יש הרגשה שזה עומד להתפוצץ. מה הם? איך משם הוא הרג אותי? וואו, וואו, זה משחק הגיוני. יש לה מסוק. לא רק אסלה אופנוע. לא, לשם. What the fuck? פשוט אף כזה מעביר. גם מצחיק. ועבור אותי שוב. איזה מקום, אני ראשון? תשמע, אני מבין שהרוצה שלנו לא טובה, כי אם אני מקום ראשון זה לא טוב. זה אומר שהמצב קשה. אני נוב טוטליה. זה מצב אכן קשה, אכן קשה. What the fuck, חומוס. אולי אם אני מצליח להרוג אותו זה יהיה מגניב. הרי הרגו אותי. עוד פעם האקר עם הסנייפר. ניקח אופנוע. אופנוע זה טוב. אופנוע זה טוב. וואו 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 טו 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 וואו, אני אשכרה פוצץ. עוד מה, נגמר? אוקיי, אז תודה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם, ואנחנו נפגש בפרק הבא. יאללה ביי, להתראות.